בסרטון הקודם השתמשנו באסופה של משוואות פרמטריות לתאר את מיקומה של מכונית הנופלת מצוק. המשוואות היו x כפונקציה של f, נרשום זאת, x כפונקציה של f, הייתה שווה ל-10, אם זיכרוני לא מטעה אותי, זה היה 10 ועוד 5t, ו-y כפונקציה של t היה שווה ל-50 פחות 5t בריבוע. והגרף נראה בערך כך, נסרטט אותו, זה לעולם לא מזיק. זה היה ציר ה-y וזה היה ציר ה-x, וראינו כי כאשר t שווה ל-0, ונוכל לנסות לסרטט, אבל t שווה ל-0 כאן, ונקבל את הנקודה 10.50, וכן נקבל כאן את הנקודה 10.50, זה היה כאשר t היה שווה ל-0. ואז סרטטנו מספר נקודות נוספות, ו-t שווה 1 היה כאן, בדומה t שווה ל-2 היה כאן, t שווה ל-3 היה כאן, בערך כאן, וזה היה מסלול המכונית. וואי! הדרכה לפגיעה באדמה. אוי אוי אוי. אבל משוואה פרמטרית זאת איננה רק מבהירה את החלק הזה של העקומה. היא מתארת עקומה משתרעת ולתמיד בשני הכיוונים. ולפיכך היא מתארת עקומה מבצעת משהו מעין זה. אם נסרטט t שווה למינוס 1, מה נקבל כאן? נקבל מינוס 5, ולכן 10 פחות 5 זה 5, ואם נציב 1 שלילי כאן, נקבל 1 חיובי, לכן ל-1 שלילי נקבל 45, 5. אנחנו מקבלים את זה, ואם נשתמש במינוס 2, נראה בערך כך, ומינוס 3 תקבל נקודה כך, מעין זאת, כך שכל העקומה המתוארת על ידי המשוואה הפרמטרית, תיראה בערך כך. נעשה את זה בצבע אחר, זה נראה בערך כך. והכיוון כאשר t גדל נראה כך, נכון? זה t ישווה למינוס 3, מינוס 2, מינוס 1, 0, 1, 2 וכן הלאה. לפיכך, בדוגמה הקודמת, המסלול שלנו היה רק חלק מהמסלול המתואר על ידי המשוואה הפרמטרית. והסיבה להסבר ארוך זה היא שלפעמים זה שימושי להגביל את המשוואה הפרמטרית ולומר שזהו המסלול רק עבור ערכים מסוימים של t. ובדוגמה שלנו זה היה כאשר עזבנו את הנקודה הזאת, שבה t שווה ל-0, וכל הדרך עד שהמכונית פגעה באדמה. אנחנו רוצים להכיר את הגבולות האלו. הגבול הראשון הוא t שווה ל-0, כך שבדוגמה הראשונה שבה דנו במכונית הנופלת מצוק, זה היה בין 0 לערך גבוה יותר, ולכן הערך יהיה שווה או גדול מ-0, ואז עלינו לקבוע באיזה ערך של t המכונית פוגעת באדמה, או כאשר y שווה ל-0. משום שמעל האדמה, y הוא הגובה של המכונית, אם y שווה ל-0, פגענו באדמה, ולשאלה מהו ערך t שבו y שווה ל-0, התשובה היא בחישוב של 50 פחות 5t בריבוע שווה ל-0, נחשב זאת, 50, 0 שווה ל-50 פחות 5t בריבוע, והסיבה ש-y שווה ל-0 היא שזה המצב בו פוגעת המכונית באדמה. נוסיף 5t לשני האגפים, נקבל ש-5t בריבוע שווה ל-50, נחלק את שני האגפים ב-5 ו-t בריבוע שווה ל-10, ולכן t שווה לשורש הריבועי של 10. לא לשורש של 3 כפי שנרשם בטעות, משום שאז אנחנו פוגעים באדמה. ברור ש-t שווה לשורש הריבועי והחיובי והשלילי של 10. טעות טיפשית שנגרמה מכך שהתשובה היא בערך 3, בנמהרות נרשמה ככה התשובה, ולכן t שווה לשורש הריבועי של 10. שזה 3 נקודה משהו. טעות טיפשית עשיתי. לחישובו נצטרך אולי לשלוף את מחשבון הכיס, אבל זה לא כל כך חשוב. ואם נתייחס לשורש הריבועי, החיובי והשלילי, זה יהיה t שווה לשורש של 10. לשורש השלילי של 10. אי שם יש סימן שלילי, ואם תוכלו לחזור בזמן, אזי תפגעו באדמה במקום זה, אבל זה עדיין מדד בדיוני, ובדוגמה שלנו איננו חוזרים בזמן, ואם היינו חוזרים בזמן, אזי ב-t פחות 1 היינו נמצאים במישור, והייתה לנו קבוצה אחרת של משוואות פרמטריות, המתארות את המכונית בתנועתה של המישור על הצוק עצמו. לכן אם רצינו לתאר את מסלול המכונית, היה עלינו להגביל אותה לזמנים בין 0 ופחות מהשורש החיובי של 10. ואלו היו אזי המשוואות הפרמטריות שלנו. הוגן למדי. ובשלב הבא המעניין, לקחנו את המשוואות הפרמטריות האלו, הכללנו אותן והבהרנו מה יקרה אם לא נגביל אותן. אם לא היינו עושים כך, המשוואה הפרמטרית הייתה ממשיכה בצורה זאת והיה לה כיוון זה, נכון? היא תנוע בכיוון זה.
האם אנחנו יכולים להביע את קבוצת המשוואות הפרמטריות כמו משוואות רגילות שבהן y מובע כפונקציה של x או x מובע כפונקציה של y. ננסה זאת. והדבר הקל ביותר הוא לרשום אותן, ולכן כך שננקה את הלוח שלנו. אם קיים ש-x שווה ל-10 ועוד 5t ו-y שווה ל-50 פחות 5t בריבוע, וברצוננו לרשום זאת כמשוואה רק עם x ו-y. מה שניתן לעשות זה לפתור עבור t באיברים של x ו-y, ואז להציב בחזרה לתוך המשוואה הבאה. המשוואה שקל לפתור אותה היא עליונה, משום שהיא משוואה לינארית. זאת היא קצת יותר מסובכת, משום ש-t שווה לשורש הריבועי של y, וזה הופך להיות יותר מסובך. לכן נשתמש בזאת, כך שאם אנחנו רוצים לתוך עבור t, נקבל x פחות 10 שווים ל-5t, נחלק את שני אגפים ב-5, נקבל x מחולק ב-5 פחות מינוס 2 שווה ל-t, 10 מחולק ב-5 ל-2, ועכשיו נוכל להציב איך זה, נכון? ניקח זאת ונציב זאת בחזרה לכאן, עבור t, משום שזה שווה ל-t. וכך המשוואה שלנו הופכת להיות y שווה ל-50 פחות 5 כפול, במקום t, x חלקי 5 פחות 2, כל זה בריבוע. נפשט אותה, וזה שווה, אבל קודם נחליף צבע, ל-50 פחות 5 כפול x בריבוע מחולק ב-25, זה x בריבוע חלקי 25, פחות 4 חלקי 5 כפול x ועוד 4, פשוט פתחנו את הסוגריים, ועכשיו נכפיל, זה יהיה y, נקבל y שווה ל-50 פחות, נראה זאת שוב, מינוס 5 כפול מינוס 5 מחולק ב-25, זה x בריבוע מחולק ב-5, ומינוס 5 כפול מינוס 4 חלקי 5 נותן 4x חיובי, וזה מינוס 5 כפול 4 זה מינוס 20. כמעט הגענו, ניתן לחבר את ה-50 למינוס 20, ובואו נראה מה נקבל. נקבל ש-y שווה ל מינוס x בריבוע מחולק ב-5 ועוד 4x ועוד 30. וסיימנו. ולכן, אנחנו יכולים לפשט את קבוצת המשוואות הפרמטריות האלו למשוואה אחת בה y היא פונקציה של x. לכן, תוכלו לשאול מדוע לא לעשות זאת תמיד כך. זה הרבה יותר פשוט, ואנחנו יכולים לסרטט זאת, ואנחנו יודעים איך לטפל בזה, וכמו לכן, זאת היא רק משוואה אחת, עם רק y ו-x, ואין לנו את המשתנה השלילי t. זה כמובן נכון אם אתם רק רוצים להכיר רק את צורת המסלול. כך שאם הייתם מנסים לסרטט את המשוואה הזאת, תקבלו פרבולה מסוג זה, שפתוחה כלפי מטה ונראית בערך כך. אבל כאשר אתם הולכים משתי משוואות אלו למשוואה אחת, אתם מאבדים מידע. אם נמסר לכם כי זה מתאר מסלול של עצם כלשהו, למשל מכונית, אתם לא תדעו אם, ואנחנו כבר דנו בכך, התיאור של מסלול של המכונית. אבל אם המשוואה היחידה הזאת לא תדעו אם העצם, המכונית, מתקדם בדרך הזאת, או אולי בדרך הזאת, או אם העצם נע בכיוון השני, כפי שעשתה המכונית שלנו, נעתה בכיוון השני. אנחנו לא יודעים משום שאיננו יודעים איך נע העצם להתחשב בזמן. כמו כן, אם היה נאמר לכם כי מסלול העצם, והייתם נשאלים אחד מקומו לאחר 5 שניות, לא תדעו זאת. משום שזה מספר לכם רק מהי הצורה בין x ביחס ל-y, או אחד y ביחס ל-x. שום מידע לא נמצא, אחד נמצא עצם לאחר 5 שניות. כלומר, הפסדנו מידע שזה t שווה ל-0, וזהו t שווה ל-1, וכן זה שווה ל-1, 2, 3, וזהו t השווה לשורש של 10, וזאת הסיבה לחשיבות של המשוואה הפרמטרית. מטרתה של הדוגמה הזאת הייתה להראות שניתן להביע אותה צורה בדרך זאת, וכן להראות שניתן להציגה כמשוואה פרמטרית עם איברים של y ושל x. אבל גם להעריך שמשוואות פרמטריות הן שימושיות ומכילות מידע שמשוואה היחידה זאת איננה מסוגלת להכיל. נתראה בסרטון הבא.